ליוטיוב, לכל מקום, אחרי סרטונים ברשת, מיליוני צפיות, והאמת שאני אישית מאוד מאוד מתרגש. יובל דורה זה הדמות שליוותה אותי בלייבים כל כך הרבה זמן, ועכשיו על הבמה הוא הולך לחשוף את עצמו בפעם הראשונה. יעל, אפשר לקבל אותו לבמה? קדימה, בואו נספור לאחור. כולם ביחד איתנו. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. וואי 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 וואי. יובל דורה. אוהד, זה הרגע שלך, אני יודע כמה חיכית. אוהד, האם אתם מוכנים? אנחנו מוכנים. קהל, אתם מוכנים לראות מי זה יובל דורה? הנה זה קורה. 3, 2, 1. יובל! אח שלי יובל דורה, חבר'ה, תעשו כפיים ליובל דורה! יובל, מה קורה? איך אתה, אחי? אתה מתרגש? אתה לא מבין כמה אני מתרגש, כמה אני חיכיתי לרגע הזה. קהל יקר, רוצה להגיד לכם כמה מילים מהלב. כמה אני אוהב אתכם, באמת, תודה רבה על הפרגון, על האהבה, על התמיכה. תודה לכולם, הייתם מנורה, אוהב אתכם! היידה, יובל! איזה חמוד. תשמע, זה הפעם הראשונה נראה לי שהקהל שומע את יובל דורה מהקול האמיתי שלו. יובל, אני מתרגש בטירוף שאתה כאן איתנו, אוהד. אני עדיין לא החלטתי איזה טים אני אומר תילחמו, אחרי זה אני אקבע איזה טים אני. אוקיי, בסדר יובל, בסדר גמור. שיהיה לנו בהצלחה. תודה רבה יובל דורה, יפה, אהבתי. חבר'ה, בואו נעשה רעש ליובל דורה! היידה, יובל דורה, תקשיב, אני אומר לך, הסיטואציה הזאת הולכת להיות בטיקטוק, נראה לי מכל כך